הוא סיפר לי, יש איזה רב אחד, לא זוכר מה שמו, הוא אוהב לבדוק כל דבר. הוא בודק הרבה דברים. הוא אוהב לבדוק, לחקור, אתם יודעים, יש כאלה עובדים את הדברים האלה. הוא שמע על איזה גוי אחד, הגיע לארץ, גוי, ממלא אולמות, פוצץ אולמות. אנשים באים לשמוע אותו, לראות מה הוא עושה, מה הוא היה עושה. כל חפץ שאתה נותן לו, כל חפץ, את הארנק שלך, את השעון שלך, מה שאתה רוצה, הוא מחזיק אותו ביד שלו ככה. שוגר את העיניים, חצי דקה, ואומר לך את כל ההיסטוריה של החפץ. מתי קנית אותו, באיזה תאריך? מתי ענדת אותו, למי נתת אותו? כמה ידיים הוא עבר? הכל, בכל, מכל, כל, על מה שאתה רוצה. הוא אמר, אני חייב ללכת לראות מה הוא עושה. מה הוא עשה? לפני שהוא הלך לערב הזה, הרב הזה, הלך לערב הזה, שכולם שם מלא אנשים. הלך לקחת את הבת נישואין של אשתו, התביל אותה במקווה, ובא לשם. יושב בשקט. מישהו אומר לו, כן, מי רוצה לתת לי ראשון חפץ? הוא הרים את היד, לקח ממנו את הארנק של אשתו, עושה ככה. הוא אומר לו, הארנק הזה, זה הארנק של אשתך, אבל זה לא שאלה בדיוק, אתה לא קנית לה אותו, אתה קנית אותה, את הארנק הזה למישהי שהייתה איתך לפני כן, הייתה צריכה להתחתן איתך, ולא התחתנתם, לקחת לה את זה ונתת לה את זה, אשתו שמעה את זה, התחילה לצעוק על אביה את כולם, עם אשיבך, ככה עשית לי, נהיה שם בלגן. בקיצור, גילה להם הכל, בכל, מכל, כל. הוא מביא את השעון, רבותיי, כל אחד מביא לו משהו, בול. זה חיכה, חיכה לראות כמה אנשים ככה הוא זה. פתאום אומרים את היד, אמר לו, תעשה לי טובה, הוא ראה אחד עם זקן דתי, אמר, בוא נעשה סקופ. תביא. מה זה? אמר לו, את הבת של נשואין. תביא. עשה ככה, תקשיב אותו. חצי דקה. דקה. שתי דקות. פותח את העיניים, עושה ככה. סוגר, חכה, חכה. ג'יני לא בא. אין, אין, לא עובד. אומר לו, תגיד לי את האמת! מה עשית לטבעת הזאת? זה פעם ראשונה בחיים שלי קרה לי דבר כזה. מה עשית? באיזה חומר שמת אותה? אולי אני אגיד לך את האמת? התבלתי אותה במקווה טהרה. אומר לו, I don't believe it! I don't believe it! ליבט, שמי ליבט, ליברמן יבוא אליך, יוכל אותך. אומר לו, אדוני, התבלתי אותה במקווה, אומר לו, I don't believe it! הוא אומר לו, מה אתה לא מאמין? אומר, אין דבר כזה. אומר לו, המקווה שלך עשה לטבעת ריסט. אנשים אומרים, מה? כלי חדש, קניתי מגוי, צריך להטביל? מה זה עושה? מה המים האלה עושים? ריסט. זה היה ברשות הגוי סיטרה אחרה, נכנסת למים, פקע. מה אתה אומר, אח שלי? זה עדות של גוי. גוי טבל, נהיה יהודי! פום, קיבל נשמה!